אפרופו הביקור של נשיא ברזיל, ז'איר בולסונארו בישראל, בפעם הראשונה יש פה מחנה שמתגבש, וישראל היא אחת המנהיגות שלו. זה המחנה של המדינות עם המשטרים, לא הייתי אומר שמרנים, אלא הימין החדש, הימין העמוק. ואנחנו רואים את זה בברזיל, והודו, ופיליפינים, וארצות הברית כמובן, ישראל, אוסטריה, איטליה, ומדינה אחר מדינה. קשה לאכול את זה כשזה מגיע עם מידות אישיות מקולקלות לגמרי. בעיני המתבונן, אני לא יודע, מידות אישיות של מחנה אחר הן יותר טובות, הם רק מסתירים את זה יותר. לא יודע, כשבן אדם אומר אני מעדיף שהבן שלי ימות מאשר שיהיה הומו, זה בכל המחנות. סליחה, לגבי הקולוז'ן, רשמית הנשיא טראמפ נוקה. אפילו בערוצים האלה, לא היה היום בלי פייק ניוז נגד הנשיא טראמפ והקולוז'ן והכנוניה שלו לרוסיה, ולא היה כלום. זה עובר את המידות האישיות שלך? לשקר כל הזמן בתקשורת, כאשר הם יודעים שאלה שקרים? אז מה עדיף? לדבר אמרות טיפשיות? או בתוך הדיפ סטייט, כמו שאנחנו רואים את זה גם אצלנו, בתוך הממסד העמוק הזה, כן, לבצע דברים שאוי ואבוי אם הם יראו או יחסקו לעין השמש. וזאת רפאה, ואנחנו עוברים בחרבה. אני מעדיף את הטיפשים מהרעים. אולי שפשוט יעשו טוב, זהו. אתה מעדיף את הטיפשים על הרעים. כן.